פרשת השבוע, פרשת כי תישא, פותחת במניינם של בני ישראל. אם אדם רוצה לספור את בני ישראל, אומרת התורה, כדי שלא יהיה בהם נגף, כדי שלא יהיה חס ושלום עין הרע, לא לספור ראש של כל אחד, אלא לתת כל אחד מחצית השקל, יספרו את מחציות השקל, ואז נדע את מניינם של בני ישראל. נשאלת השאלה, מה זה מועיל? למה לא יהיה נגף אם נותנים באמצעות מחצית השקל? הרי כאן אתה יודע את המניין, וכאן אתה יודע את המניין. כאן אתה יודע את המספר, וכאן אתה יודע את המספר. אם יש עין הרע בכוח מספרם של בני ישראל, בכוח זה שהדבר הזה במניין ובמספר, מה ההבדל אם זה באמצעות מחצית השקל? התשובה היא, אם יש זה יתנו, לא יהיה בהם נגף. אם המספרם של בני ישראל נעשה באמצעות נתינה של כל אחד, אני נותן לקודש, אני נותן לאחר, אני רק חצי, במקרה כזה אין עין הרע, יש רק עין טובה. אם זה מספרם של בני ישראל בלי נתינה, בלי עשייה, בלי ערבות, בלי אחדות, במקרה כזה לצערנו יש נגף. כמה הדברים אקטואליים לימינו אנו. אם ניתן, אם נחפש את הערבות, לא יהיה בנו נגף. שבת שלום.